הייתה שיחה בין נתניהו ליועז הנדל. הייתה שיחה או שזה היה רצף כללות? מה בדיוק היה שם? הייתה שיחה. השגנו את המלילה. אוקיי. אגב, מפתיע שישראל היום לא השיג אותה. זה התמליל. אני מאוכזב עמוקות מהעובדה שכשלת עמוקות במילוי תפקידך, יועז. כבר בשבוע הראשון לכהונתך, סירבת למלא את התפקיד שלשמו נקראת על הדגל. השמצת המטפלת הנפלית של אשת ראש הממשלה. חטאת בענייניות יתרה. נכשלת בניסיון להחליק עבירות לנתן. לא עברת בזמן על ה-PDFים של ישראל היום, ואנחנו שמנו לב, ובכל מקרה בלי קשר, אתה כבר משומש. 6 חודשים, כמו שאתה יודע, זה מעל ומעבר לתוחלת החיים של דובר בלשכה. ומה אמר ראש הממשלה בנימין נתניהו כאשר שב הביתה לאחר שהראה ליועז הנדל את הדלת? היי שרה, מה נשמע? את לא מתארת איזה יום עבר עליי בעבודה. הייתי מת לספר לך, אבל כרגיל, נקפיד על כך שלא תהיי מעורבת בנעשה בלשכה. אם רק היית מתערבת במה שקורה, הייתי מספר לך על הדובר החצוף שאהבתי היום, אחרי שניסה לשמור על עקרונותיו ועל נורמות של מנהל תקין. חוצפן, חושב שיעיף את נתן מהלשכה ולא יענש? מי ידאג מעכשיו לא לעדכן אותך מה נעשה בלשכה? מי יעמוד על כך שתמשיכי לא להתערב בעבודת ראש הממשלה? מי יסמס לך מעכשיו מה לא קורה אצלנו? ואיזו מזכירה לא חצתה את הגבולות? הוא כבר ישלם על הטעות שלו הנדל הצעיר, אבל תשכחי שאמרתי לך, את הרי לא מעודכנת.